היי, בוקר טוב. הגעתי ממש בדקה ה-90, החליפו פה עם מישהי והבנתי שזה גם כנס שקשור לטכנולוגיה, אז איחרתי בגלל ה-Waze, סליחה. אני רעות ואני מנהלת יחד עם בעלי את קהילת הצרכנות רעות תקני לי, שיש בה 90,000 חברים שלמעשה קונים ברשת בסיוע שלנו. ורגע לפני שאני אספר לכם על הקהילה, אני לא משנה איפה אני נמצאת, אני תמיד מתחילה עם התמונה הזאת, כי פה הכל התחיל. וזה הבת שלי, אריאל. כן, בסדר? זה הבת שלי, אריאל. היא פה בת 3 שבועות. לאימהות שבינינו אני תמיד אומרת שאפשר לזהות את גיל התינוקת לפי העיגולים השחורים של האימא. ופה הם די רציניים, תודו. יש לי פנים גדולות. זה מתחיל פה כי הסיפור של רעות תקני לי מתחיל בחופשת לידה. אני עבדתי בעולמות הפרסום והשיווק לפני, והתפטרתי ואמרתי, אני אקח חופשת לידה ארוכה, אני אעשה יוגה תינוקות, אני אשב בבתי קפה, אני ארקוד עם אינסאים, אני אעשה כל מה שהם רואים בפייסבוק ובאינסטגרם. ובסופו של דבר, זה לא ממש היה ככה. האימהות הגיעה לי מאוד מאוד לא טבעי בתחילת הדרך, והייתי מאוד מאוד עבודה, וגם לא ידעתי מה אני אעשה, כי התפטרתי מהעבודה הקודמת שלי. ובבתי קפה שהייתי יושבת עם חברים, הייתי אומרת להם שאני רוצה להתעסק בשופינג. והייתה מין כזאת דממה כמו פה, עם הטיה של הראש הצידה, של רחמים, אתם מכירים את זה? ושל כן, היא הורמונלית, היא רוצה להתעסק בשופינג, שופינג זה לבזבז, זה בוודאי לא להתפרנס. ולמזלי הרב, התחתנתי עם הבחור הנכון, שהוא יזם בנשמה שלו ואמיץ יותר ממני, או שהוא רצה להשתיק את ההורמונים בבית, לא יודעת, אבל הוא אמר, את רוצה להתעסק בשופינג? בואי נראה מה זה אומר. ובעצם ככה התחיל הסיפור של הקהילה שלנו, שקצת נכנסנו להבין את העולמות האלה של אפיליאציה ותוכנית שותפים, ומה חסר ברשת בנושא של צרכנות, ומה יש ומה אין, ואיפה אני מביאה ערך מוסף. והיום, שנתיים אחרי, אנחנו באמת עם קהילה של 90,000 חברים בפייסבוק, ועוד 9,500 עוקבים בטלגרם, שזו פלטפורמה שאני מתה עליה, ו-7,300 עוקבים באינסטגרם. ואנחנו מייצרים שיתופי פעולה עם אתרים בחו"ל. אנחנו ממליצים על כל מיני מוצרים שאנחנו רואים שם והמחירים שלהם טובים, או הטבות שהן בלעדיות עם קופונים שייעודיים לקבוצה. אנחנו עובדים עם אמזון ועם אלי אקספרס ועם אסוס ועם דאט ועם היי הרב ועם הלווין קוסטום, שזה אתר תחפושות מעולה. אבל אני הכי אוהבת לעבוד בארץ. וככל שמגיעים אלינו שיתופי פעולה עם מותגים ישראלים, זה מחמם לי את הלב יותר. והיום באמת אנחנו עובדים עם דלטה ועם קסטרו ועם אודיס ועם מק ועם בנק פועלים, וגם עם האתרים של KSP וגרופון ווואלה שופס, והפעילות שלנו היום היא ברובה בארץ. איך זה עובד? אני מספקת איזושהי הטבה שהיא בלעדית לשלושה ימים לאחד מהגופים האלה. הכל נעשה כמובן באונליין. הלינקים שלנו בדרך כלל הם מקודדים, והרווחים שלנו מגיעים מעמלות של מחירות. כלומר, אם מכרתם, נהדר, כולם מרוצים, ואם לא מכרתם, זה לא טרגדיה לאף אחד מהכיוונים. ככה נראית פעילות אצלי כשעולה עם סבוקלם, זה כל הקופסאות שהבנות קיבלו. זה ממש בהגדרה קהילה, אנשים מאוד אוהבים לשתף, וכמובן שגם באיזשהו מקום זה מגביר את המחירות. זה פעילות אחרונה שהייתה לי עם קסטרו, בשביל להראות לכם כמה זה עובד וכמה זה יעיל. אני נתתי איזושהי המלצה על מעיל בקסטרו, ובערך שעתיים אחרי קיבלתי הודעה שהמעיל הזה עוד דקה אוזל מהמלאי, ושאולי כדאי להמליץ על מוצרים אחרים. וקסטרו ודלטה זה נורא נורא נחמד, אבל הלב שלנו באמת זה העסקים הקטנים והבינוניים, שאותם אני מאוד מאוד אוהבת לקדם. זה שיתוף פעולה שעשינו עם התבלינים של הילד. זה עסק של שני אנשים שמייצרים תבלינים. ובקבוצה שלי בין היתר המלצתי על ממרח ארטישוק, שאני גם ממליצה לכם. ומה שקרה זה שהיו להם מעל 700 הזמנות ביומיים, והממרח ארטישוק הזה פשוט חוסל. ואז קיבלתי את התמונה הזאת שהפכה להיות אייקונית בקבוצה בתקופה מסוימת, כי פשוט חיכינו שהמלאי של הארטישוק יגיע.
זה ישראל, מה עוד אנחנו עושים? אנחנו עובדים עם אמזון, משלוחים חינם, אתם מכירים את זה, אני בטוחה שקניתם, אנחנו נעזרים. אנשים נעזרים בקבוצה שלנו גם בשביל להבין איך המערך הזה של אמזון עובד, מה נשלח בחינם, מה נשלח לארץ, מה עושים עם המס. אנחנו עוזרים להם לגשר על כל העניינים האלה באונליין שהם פחות מבינים בהם. מה שאני מכרתי בעשרה ימים האחרונים זה מעל 1,300 סטים של קורנינג, נורא נורא אוהבים פה לבשל מסתבר. הסטים האלה היו במשלוחים חינם והם היו במחיר מאוד מאוד טוב, וגם אותי זה נורא מרגש שאנשים כבר לא מפחדים להזמין היום סטים של צלחות, שזה דבר שפעם היה נראה לנו מופרך, אבל היום עם ההנגשה וההדרכה אנשים כבר לא מפחדים לעשות את הקניות האלה אונליין, ו-1,300 סטים של צלחות הגיעו לארץ בעשרה ימים האחרונים דרכי, אני בטוחה שעוד הגיעו הרבה יותר. הנה, לדוגמה, אם מישהי מתעניינת בסט האתני האהוב עליי במיוחד. למה זה עובד? למה הקהילה שלנו עובדת? למה זה מצליח? למה זה הפך לעסק מניב ונהדר? דבר ראשון, כי מההתחלה, גם אני וגם בעלי התעסקנו בזה כעסק לכל דבר. זה לא איזשהו הובי, זה לא משהו על הדרך, זה רחוק שנות אור מלהיות הכנסה פסיבית, כמו שהרבה פעמים אנשים טוענים על תוכניות שותפים. אנחנו עובדים בזה מבוקר עד לילה, ואנחנו לוקחים את זה מאוד מאוד ברצינות. מעבר לזה, היה פה צורך. בשנתיים האחרונות הרכישות אונליין גדלו מאוד, אנשים נפתחה להם הצ'קרה הזאת, שאפשר לשבת בבית, בפיג'אמה, ולהזמין גם הרבה יותר מהר, וגם הרבה פעמים הרבה יותר חסכוני. אנשים מזמינים היום גם צלחות למטבח, גם שואבי אבק, גם מוצרי צריכה, דאודורנטים, תחתוניות, פלסטרים, אדוויל אנשים הזמינו בסיפור האחרון של המשלוחים חינם באמזון. זה עובד כי אנשים מחפשים את זה, ובעיקר הם מחפשים מתווך שיעזור להם בעולם הזה, שהוא טכנולוגי, הוא חדש, הוא לא מוכר עדיין למרבית האוכלוסייה, אנחנו לא ארצות הברית במה שקורה עם אמזון, והם מחפשים מישהו שמבין בזה ונמצא שם ויכול לתת להם את הביטחון שהם עושים את זה נכון. מה עוד? אנחנו מחפשים לחדש, אנחנו מחפשים להגיע לעוד פלטפורמות, אנחנו פותחים בקרוב ערוץ יוטיוב, אנחנו פותחים, יש לנו כבר אפליקציה שהיא בגרסת בטא, אז תהיו רחמנים איתנו אם אתם מורידים, אבל היא קיימת. אנחנו מחפשים כל הזמן איך לשכלל את הערוצים הטכנולוגיים ולהפוך אותם ליותר טובים עבורנו. ומעל הכל, אני פשוט נורא אוהבת לקנות. אז אם אני אוהבת לקנות ואני לא שיפוטית, ואני שמחה ביחד עם הקהילה שלי שקנייה טובה מצליחה, או שקנייה פחות מצליחה, אז זה פשוט עובד. ומעבר להכל, אנחנו קודם כל בשביל הקהילה שם. הכסף הוא חשוב, זה הפרנסה שלנו, זה נכון, אבל זה לא הדבר הראשון שעומד לנו בראש כשאנחנו מעלים איזשהו משהו לפלטפורמות. איך אנחנו מרוויחים מזה כסף? זו השאלה ששואלים אותי הכי הרבה. אז דבר ראשון, אנחנו באמת עובדים בתוכנית שותפים, גם עם אתרים בארץ וגם עם האתרים בחו"ל. זה אומר שהלינקים שאני ממליצה עליהם הם מקודדים, וברגע שנעשית מכירה, אני מקבלת עליה עמלה. זה רק על מכירה. אם אנשים נכנסים, זה לא אומר כלום. אם העבירו את הלינק בוואטסאפ לעוד 10 אנשים, זה גם כבר כנראה לא יעבוד, אבל בגדול זו הצורה שתוכנית שותפים עובדת. מעבר לזה שזה הכנסה של עמלות, זה מייצר לנו אנשי קשר במקומות האלה, שיכולים לעזור במידה ויש בעיות עם החבילה, עם המס, משהו הגיע לא תקין. הם נותנים לנו עטבות בלעדיות עבור הקהילה שלנו, שזה גם משהו שאם לא היה לנו קשר עסקי איתם, לא היינו יכולים לקבל. מעבר לזה, אנחנו מתפרנסים משיתופי הפעולה בישראל, שחלקם הגדול גם הוא נבנה על המתכונת הזאת של עמלה, אבל חלקם הם במחירי פיקס. זה גם מה שמכניס לנו את התזרים הקבוע והמהיר יותר בשבילנו, כי העמלות מחול מגיעות בכל מיני דרכים קצת יותר מורכבות וגם לוקחות יותר זמן. ומעבר לזה, אנחנו גם עושים הרצאות וסדנאות על איך לקנות נכון ברשת, איך בונים קהילה, איך מתעסקים בתוכנית שותפים, וזה עוד צד שמכניס לנו הכנסה לדבר הזה שאני נורא אוהבת. אז זה ערוץ היוטיוב שלנו, שאני מקווה שיפתח ממש בתחילת 2020. אנחנו כבר עובדים עליו, אני פשוט חיפשתי עוד פלטפורמה שהיא תהיה חינמית עבור הקהילה. התלבטנו מאוד אם לעשות זום או משהו כזה, ובסופו של דבר הבנו שגם אם אנחנו רוצים להתרחב, יוטיוב היא הפלטפורמה המתאימה עבורנו,
וגם עבור הקהילה הסרטונים האלה יהיו בחינם והם יוכלו להיות נגישים אליהם כל הזמן. וואו, וואו, תכף מסתיים הזמן. וזה האפליקציה שלנו שהיא כבר קיימת, ואני אסיים בסיפור אחרון, ובזה אני ארד. ישראלים קונים המון ברשת והם קונים הכל, מוצרי חשמל ופלאפונים והלבשה תחתונה ונעלי ספורט, למרות שאפילו לא היו פעם אחת במכון כושר, אבל הם אוהבים. אבל מה המוצר שלדעתכם הכי נמכר בראות תקני לי? אני אתן שני ניחושים שלכם ואני אספר את הסיפור. מה? דברי ילדים, נכון? הם כמעט הכי נמכרים, אנחנו קונים המון לילדים שלנו בהגזמה, המון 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 והרבה פחות לעצמנו, זה נכון. עוד רעיון? קבלים, האמת קונים מלא קבלים, לא הייתי אומרת שזה המוצר הכי נמכר, ואת אמרת קוסמטיקה? דייסון. פעם דייסון היה המלך הבלתי מעורער, ואז הגיעו הסינים, והיום אני די יכולה להגיד שזה כבר 50-50 אצלי, אנשים קונים בכיף שיומי, ממש. אבל זה המוצר הכי נמכר, הייתם מאמינים שתבואו לכנס של כלכליסט ותראו דבר כזה פה? ככה תזכרו אותי מהיום הזה. יודעים מה זה? זה ויברטור. אני אספר לכם סיפור קצר עליו ואני ארד. לפני שנתיים, כשהקהילה רק התחילה, היה בפוסט בקשות שאנשים מבקשים כל מיני מוצרים ממני. תמצאי לי פקק לאמבטיה, תמצאי לי נעל מנומרת, תמצאי לי ליפסטיק מאוד מאוד מסוים. ומישהי פנתה אליי בפרטי ואמרה לי, תשמעי, אני ממש מתביישת, אבל אני מחפשת את הוויברטור הזה, הוא עולה המון כסף בארץ, אולי תוכלי לעזור לי. אמרתי לה, יאללה, בסדר, העליתי את זה לקהילה, כתבתי מין כזה טייטל חדש, אנונימית מבקשת, אף אחד לא השתמש בזה מאז, כי כבר אין בושה, זה היה לפני שנתיים, וחיפשתי, אמרתי, איפה אני אמצא את זה, איפה אני אמצא את זה, יאללה, אמזון גרמניה, היה נראה לי הכתובת. ומצאתי, ב-190 שקל, הוא עלה בזמנו בארץ 470 שקלים, היום הוא כבר יותר זול, העליתי את זה לקבוצה, האנונימית קנתה, יחד עם האנונימית עוד 5 בנות חמודות אנונימיות קנו. אני רואה מאחורה את ה... אני לא רואה את השמות, אבל אני רואה את המספרים. טוב, עברו 10 ימים, הגיע הוויברטור לאנונימית, היא שלחה לי תמונה, הגיע, קיבלתי, תודה רבה. העליתי את זה לקבוצה וכתבתי, אנונימית ביקשה, והאנונימית גם קיבלה. ואז התחיל צחקוקים ועניינים ומה זה, וזה פילינג לפנים, וזה כזה לרגליים, ומלא צחקוקים, וכולם נורא מנומסים, המחלקה, ממלכה הבריטית, ואני רואה מאחורה שקנו 200 ויברטורים, אוקיי? טוב, ואני ותומר מרוצים, כאילו זה פשוט כל כך מדהים הדיסוננס מאיך זה נראה בקהילה למה אני רואה מאחורה, ואז המוכר הגרמני סגר את המשלוחים לארץ. ואנחנו כותבים לו ומנסים לשכנע אותו, ואין עם מי לדבר. או שהוא נבעל מהכמות, כי בואו, זה לא משחות שיניים. או שלא בא לו שליהודים יהיה שמח. או שלא יודעת מה, אבל לא הצלחנו למצוא יותר לינק באמזון גרמניה. ויום אחד ראיתי את תומר בלילה משוטט לו בכל מיני אתרים, מחפש ויברטורים, גם סיטואציה מוזרה. והוא מצא באמזון ספרד. ואלינו, וכתבנו אחרי חודשיים של תקופת יובש, בבקשה. ואני לא אגיד לכם מספרים, אבל מדובר במעל 1,000 ויברטורים שנקנו. ואני אספר לכם שהמוכר סגר גם שם אחר כך את השילוח, ועברנו לאמזון ארצות הברית, וחזרנו לספרד, ועכשיו זה באמזון ארצות הברית במשלוחים חינם. אני מספרת לכם את זה, כי תמיד אחרי כל הרצאה יש עוד קניות אצלי של הויברטור. תרגישו סבבה עם זה, ואני אסיים בזה שקניות זה כיף ומדהים, והלוואי ותמיד תהיו בריאים, ויהיה לכם כוח לעשות קניות. תודה רבה. Thank you.